אז בסרטון הזה אנחנו נעלה טיפה את הרמה שלנו ונראה איך אנחנו שותלים סרטון פלאש של יוטיוב, או בעצם כל אנימציית פלאש אחרת, כל אובייקט פלאש שאני יוצר או שנתנו לי לשים, וסתם, אתה יודע, היום אפשר לשים כל וידאו. בעצם כשאני נכנס ליוטיוב אני לוחץ על לשתף, אני אקבל את הקוד הזה, אני בוחר את הקוד הזה ונשאר לי ללכת לאתר שלנו. בוא נגיד שאני שם את הוידאו בוידאו, זה מתאים, יש לי עמוד מוכן. אז כמו שעברנו על זה כבר, אני אוסיף פה איזשהו מודול חדש. זה כבר, אנחנו יודעים איך עושים, הנה הניסיון פה. אוקיי, עכשיו נמחק את התוכן שקיים, נלחץ פה על ה-Insert Edit Flash, נדביק את מה שהעתקתי מיוטיוב, לא יודע, נגיד 640 על 480, אני לא כל כך יודע מה המידות שצריך לשים, אבל כנראה שזה מתאים את עצמו. אני רוצה שזה יהיה ממורכז, אז אני לוחץ פה על זה, לחצתי על עדכן ונלחץ שוב על הדף, צריך להיכנס אליו אני חושב מחדש לגמרי. כן, לא קיבלנו כלום. למה זה? למה אנחנו לא מקבלים כלום? אנחנו נחזור רגע ליוטיוב, אנחנו ננסה רק להשתמש בקישור ארוך ונראה, פעם נתקלתי באיזה בעיה כזאתי, ונראה אולי הקישור הארוך עובד. תראה באיזה מהירות עשיתי את זה. לחצתי קליק ימני על הסרטון, עריכה, הדבקתי מהר את ה-URL ולחצתי על עדכן. זה עדיין לא עזר למעשה, צריך גם לרפרש את העמוד אחרי שלוחצים על האדיט. בואו נראה. רגע, יש פה איזה טריק. אנחנו עכשיו לקחנו את הקישור, לוחצים על הטמע, זהו, פה, זה. את זה אפילו לא צריך, ואז אני פה בוחר, הנה. בואו בכל זאת, סתם סימנתי דברים מיותרים, בואו לוחץ על סורס, מדביק את מה שיצא לי פה. אז וזה הכל. איך לעלות סרטונים מיוטיוב, זה תצטרך לראות כבר ביוטיוב.